יכול לומר בפה מלא שכל חיי הקדשתי לאותם אנשים שעושים משהו למען המדינה, למען עמנו ולמען עדתנו. הייתי רוצה להזכיר לכם שיושבת כאן גברת ציפי חוטובלי. לפני שאני אזמין אותה פה לומר את דברה, אני רוצה להזמין את מר שלומי לחיאני, ראש עיריית בת ים, הצעיר הרענן והמוצלח ביותר בין ראשי ערים בארץ. תודה. ערב טוב, וואו, מלא אנשים, אברהם. תראו, אני אגיד לכם משהו, אברהם, לא צריך, הכל בסדר, ככה לא יראו. אברהם זה אחד האנשים שהכי הרבה, באמת, אני מכיר, שאוהב, שדואג, שאכפת לו מהעדה של הגרוזינים. ונראה לי שמגיע לו כפיים, למה הדור הזה נעלם, רבותיי. יש לו נטייה, אתם יודעים, קצת כמו לדור המבוגר, טיפה לגזים, שהוא שכנע אותי ואמר לי, כולה הרים לי טלפון, אמר לי, שלומי, יש ערב של גרוזינים, לא ראית דבר כזה בחיים שלך. אמרת לו, מברוק, יש לך. אומר לי, רק אני צריך קצת עזרה עם ההיכל תרבות. אמרת לו, תודה, אם אני בא, אז ישר המחיר שלך משתנה. אמר לי, תודה רבה. זה כל העבודה, זה עבודה קשה? כן או לא? לא, נכון? אבל, יאמר לזכותו שאני ברמה האישית מאוד אוהב אותו. יש לו, קודם כל יש לו אישה מדהימה. אתם מכירים אותה? קומי רגע. עליה נאמר, אשת חיל מי ימצא. באמת, אצלנו הטריפוליטאים ביום שישי אומרים אשת חיל, יש לאברהם אישה אשת חיל, אין דברים כאלה. הלוואי הבן שלי, יש לי שני בנים, הלוואי שני הבנים שלי, יהיה להם אישה כזאת. טובה, חכמה, צנועה, חבל על הזמן. ועכשיו, אתם אתגרתם אותי. למה? אני לא ידעתי שהם כולם זמרים ככה. אני יודע ריקודים, יש לנו את תמאס, הוא פה? איפה הוא? תמאס, לא, יש לנו להקה, יש לנו מישהו תותח הכי טוב, אני לא רוצה להגיד פה, יש פה מכל מיני מקומות, אבל שלנו הכי טוב. איפה הוא? אני בתשע ורבע בעוד אירוע, אתה רוצה להסתבך עם מרוקאים? אני אגיד להם שאתה... חמש דקות אני מחכה. אז אני אנסה לעשות משהו, את הביצוע הבת-ימי, ביצוע בת-ימי, אברהם... בוא, אברהם, אל תהפוך אולו, בוא הנה. זה שלנו, רבותיי. אחרי שתראו אותם רוקדים, תבינו על מה אני מדבר. עכשיו אני צריך שאתם תעזרו לי קצת, ואנחנו זזים קדימה, שתראו שגם הבת-ימי יודעים לשיר, לא רק אלה של ירושלים, ושיר של ירושלים. בוא, אברהם. איזה שיר אתה רוצה שאני אשיר להם, שידעו שגם אנחנו טובים? או ירושלים של זהב. עוד פעם? עוד פעם. אוויר הרים צלול קיים ואחורנים מסברו בים עם כל פעמונים ובתרתם את אילן ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה אברהם ירושלים של זהב ושל חושב ושלום עלו לכל שירייך אני כינו ירושלים של זהב ושל חושב
חושד ושלא הלא לכל שירייך אני בת ים מקבלת באהבה את כל האורחים שלנו, אשדוד, אשקלון, ירושלים, חיפה, ברוכים הבאים לעיר שלנו, תמיד, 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 תודה רבה לכולם, וסליחה, לא הזכרתי את ציפי חוטובלי, חברת הכנסת, אני יכול להגיד לך, יש לך אבא, שמחי עליו בעיניים עצומות. תודה רבה. שלומי, אני מבטיח לך, אחרי פנסיה, אנחנו ניתן לך תפקיד של זמר. ועכשיו, לכבודו של ראש העיר, באמת שאני מכבד אותו ואני אוהב אותו, עכשיו שיניתי קצת את התוכנית ויופיע לפניכם להקת בת ים בראשותו קוריאוגרף תמזי ציציאשווילי, אחד